טוב, אז כמו ש... כמו שדיברנו בהתחלה, אני אשמח ברשותכם, לפני שמתחילים ממש ללמוד, לספר פה משהו על הרב קוק, שמספרים עליו. כך מספר המשורר, בעל הנפש העמוקה והרגישה, רבי יוסף צבי רימון ז"ל, איש יפו. פעם בבוקר, בשעה... רגע, סליחה שנייה, שנייה רגע. כוונתי למשהו אחר. אה, הנה, פה, סליחה. סליחה. הרב רבי שמעון גליצנשטיין, מזכירו של הרב בתקופת לונדון בימי מלחמת העולם הראשונה, מתאר שעות קשות שבהם היה יחד עם הרב במרתף, במקלט, בזמן הפצצה גרמנית על הבירה הבריטית. זה לא פה כיפת ברזל. שעה 3 בלילה, באתי למושבו של הרב במקלט, בידו החזיק את התנ"ך הקטן שלו, ואמר את פרק מ"ג בתהילים. הייתי רגיל לשמוע את אמירת התהילים של הרב לא פעם. כשהוא היה בבית ולא היה מי שיפריע לו, התבודד בחדרו, בקול רם, בהשתפכות הנפש, שינן תהילים. אבל שונה לגמרי הייתה אמירת התהילים הזאת של הרב. בעמקי המרתף, מתחת לבית הכנסת, אמירת זאת הייתה כולה נשמתית, נפשית, רוחנית. מעומק נפשו שפך הרב את צקון לחשו לפני אביו של השמיים. שימו לב עכשיו לפסוק שהוא אמר, מפרק מ"ג בתהילים: שלח אורך ועמיתך, המה ינחוני, יביאוני אל הר קודשך ואל משכנותיך. הרב נמצא בלונדון, והוא עכשיו מתפלל, יביאוני אל הר קודשך ואל משכנותיך. הדבקות הייתה עצומה מאוד, כל חושיו היו מרוכזים, הוא לא הרגיש כלל בהמולה אשר מסביבו. אבל הסיפור לא נגמר פה. למה? כי המזכיר של הרב לא היה יכול להבין למה הרב קוק כל כך התעלה דווקא בפרק הזה, בפסוק הזה בתהילים. אז איך נפטרה החידה הזאת? אז החידה הזאת נפטרה, סוד הדבר נתגלה כעבור שנים מרובות אחרי פטירתו של הרב, מתוך מכתבים אישיים שנכתבו אליו על ידי הרב חרל"פ. וכך כתב אליו הרב חרל"פ ללונדון, כותב ככה: עוד בחודש חשוון נצטוויתי לכתוב לו להודיעו כי נשגבה ונפלאי עד מאוד הידבקות מחשבתו בכותל המערבי, תשוקתו הגדולה להידבק בשכינה שלא זזה משם, עושה רשמים נוראים, והחובה מוטלת על מרן שלא להפסיק תשוקתו על הכותל הקדוש. שומעים מה קורה פה? הרב חרל"פ, מתוך הקשרים הנשמתיים המדהימים שיש לו עם הרב קוק, הוא מרגיש, יודע, שהרב קוק נורא נורא רוצה להיות בכותל. אגב, צריך קצת... להבין שזה לא דבר קל בעינינו יהיה להיות בשבת בירושלים בכותל. להיות בכותל בכלל, להיות שבת שלמה ליד הכותל. לא מובן מאליו. אבל זה לא נגמר פה. עוד מכתב שכותב הרב חרל"פ: יועיל לכוון בתפילותיו להמשיך עליי קדושה ואור תורה, וידבק מחשבתו בכותל המערבי כאשר נצטוויתי מכבר לעוררו הזה. הרב חרל"פ אומר לו: תעשה טובה. א', תפלל עליי. וב' תמשיך להידבק בכותל, זה עושה טוב. אבל גם פה זה לא נגמר. הגילוי המזהיר שנתגלה לי אצל הכותל המערבי בחשוון, הנה הרב חרל"פ מגיע לכותל, והוא ממש יש לו שם כמו רוח הקודש, והוא כאילו, תקשיבו מה הוא מרגיש באותו רגע. נפש רבך משתוקקת מאוד להיות אצל הכותל המערבי, ולפעמים על ידי רוב השתקקותו, ושהוא מכוון בנפשו כאילו אצל הכותל המערבי,
הנה נפשו היא באה באמת שמה, ושואבת משמה כל רעיונותיה, והיא מתעלה מאוד. כלומר, הרב חייב נמצא בכותל, ואז הוא מרגיש כאילו מישהו אומר לו שהרב קוק כל הזמן כל כך רוצה להיות בכותל, שלפעמים הנשמה שלו ממש נמצאת בכותל. והדבר האחרון, כפי שאנחנו זה, כשהיה הרב בחול, ככה כותב הרב חרל"פ, היה פועל בדמיונו שהוא נמצא בפועל ממש אצל הכותל, ושופך שיחו לפני השם, והדברים כמוסים ממדי, וכל כך הייתה נפשו הורגת הכותל המערבי, עד שנדר נדר שביום שובו לירושלים לא ייכנס לשום בית לפני שיבוא לכותל. וכך היה שביום ג' אלול תרע"ט, כשעלה לירושלים, ביקש מכל ההמון הגדול שיצא לקבל את פניו שילכו לביתם, שהוא צריך ללכת למקום אחד קודם שייכנס לבית האכסניה שהכינו לו. הרי היה הרב ביפו, 5 שנים הוא היה בחול, וכשהוא חזר מחול, אז הוא כבר נהיה, מינו אותו להיות הרב של... מה? ירושלים. יפו ותל אביב, זה היה קודם. עכשיו העלו אותו להיות הרב של ירושלים, אחר כך הרב של כל ארץ ישראל. אז הוא מגיע לירושלים, כולם יוצאים אליו. תחשבו את תדמיינו את הסיטואציה, כולם יוצאים אליו, והם רוצים ללוות אותו ליעני, למלון, הוא עוד לא היה לו בית משלו, רק מין זה. מגיע מחול, הוא אומר להם, מה אומר להם? תקשיבו שנייה, סליחה, סליחה מכולכם, חייב ללכת לאיזה מקום לפני שאני פה מתחיל לפגוש אנשים וכל זה. ואז הוא, ואז אני הלכתי איתו, כותב הרב, אני הלכתי איתו לכותל המערבי, בהגיעו למבואות הקרובים לכותל, חברו פניו והלבינו, וסבתותיו לחשו, מה ידידות משכנותיך השם, יחשפה וגם קטע נפשי יחצות השם, לבי ובשרי אין רואה לחי, ובבואו שמה קרא קריאה והתייפח בבכי, ואמר בתפילתו, מלוך על כל העולם כולו בכבודיך, פני חטאינו גלינו מארצנו, מלך רחמן רחם עלינו, ורק אחר כך הלך לקבל פני גדולי העיר והגיע לביתו. רק ככה להתרשם קצת, הזכרתי בזה גם עכשיו בהקשר שזה יום ירושלים, שבת ירושלים, להבין, אנחנו ככה באים בקלות, מגיעים לשם, לא מבינים כאילו מה זה המקום הזה, מה המשמעות שלו, וכמה התגלגעו אליו מי שלא היה יכול להיות קרוב למקום הזה. טוב, עד כאן, ועכשיו אנחנו חוזרים, היום יש לנו פסקה אחת פה בעולת ראייה, ועוד פסקה משלימה מאורות התשובה, כל פסקאות קצרות, אז, אבל חשובות מאוד. מה שאנחנו רוצים להסביר היום, זה בעצם משפט אחד, שהרב קוק כותב אותו לא בפסקה שלנו, אלא בעמוד הבא, מי שיש לו ספר, יכול לראות שם בדף תתוו, הדרכת התפילה וחלקיה, באות א', משפט אחד. לפני התפילה צריך להרגיש את הצורך של התפילה ואת העונג של התפילה. מאוד מעניין. מה הרב אומר, הוא יסביר לנו למה ואיך עושים את זה. אבל הוא אומר, לפני התפילה אתה צריך לנסות להגיע למצב שאתה מרגיש בעצמך שני דברים. א', אתה מרגיש צורך. מה זאת אומרת צורך? איך הייתם מגדירים צורך? או מה נגיד, מה ההבדל בין צורך לעונג? הוא אומר, לפני התפילה צריך להרגיש את הצורך ואת העונג. געגעת זה יותר מתאים לאיזה מילה? צורך זה חייב, עונג זה מעבר. זאת אומרת, מה שאתה אומר מתגעגע זה יותר קשור לעונג. זה משהו שאתה נורא נורא רוצה אותו, זה כיף לך. צורך זה כאילו... אתה לא יכול כלי, אתה לא יכול בלי זה. צורך, זה כמו, לא יודע, אתה צריך לאכול. בלי לאכול אני לא חי, זאת אומרת, אני חייב את זה, בלי זה אני לא יכול. עונג זה משהו אחר, עונג זה משהו שהוא נעים לך, משהו שהוא טוב לך, אתה עושה אותו, נקרא לזה, בכיף. צורך זה משהו שאתה עושה אותו כי אתה חייב, בלי זה אתה לא יכול. זה לא תמיד הצורך הוא גם עונג. במקרה הזה נראה שדווקא הם מתחברים ביחד. אבל הרב קוק אומר, חייב לפני התפילה להרגיש את שני הדברים האלה. ושם הוא פחות מסביר את זה, אבל אצלנו, הפסקה שלנו,
הוא יותר מסביר את זה, וננסה להבין מה הוא אומר פה ביחד. אז אנחנו פה בפסקה ו' בעמוד י' ג', אז ככה, התפילה היא לנו ולעולם כולו, הכרח גמור, וגם תענוג היותר כאשר שם התענוגים. שימו לב, משפט מאוד דומה למשפט ההוא. צורך, צורך מקביל למילה הכרח. פה הוא קורא לזה הכרח. התפילה היא לנו ולעולם כולו, הכרח גמור, הכרח מאוד, מאוד מזכיר צורך. כלומר, אי אפשר בלי זה, חייב את זה, אתה לא יכול בלי זה, אתה... וגם תענוג היותר קשה שבתענוגים, כמו שאמרנו, תענוג זה משהו אחר. עכשיו הוא מתחיל להסביר בעצם מה זה שני הדברים האלה ולמה הם כל כך קריטיים. גלי הנשמה שלנו הולכים ושוטפים. זוכרים את פסקה א', ב', שני השיעורים הקודמים? הנשמה שלנו כל הזמן מתפללת. היא כל הזמן, אנחנו לא תמיד מרגישים את זה, אבל אנחנו אמורים לנסות להרגיש את זה, שבתוך תוך תוכנו, מעבר לכל השכבות האלה של הגוף והחומר וזה, בפנים בפנים יש איזה משהו רוחני, חלק אלוקי כזה שנמצא בתוכנו, וכל הזמן רוצה להתחבר חזרה. גלי הנשמה שלנו הולכים ושוטפים. עכשיו הוא מסביר בעצם מה זאת אומרת הולכים ושוטפים. הננו חפצים מעצמנו ומהעולם שלמות כזאת שאין המציאות המוגבלת יכולה ליתן לנו. זה בעצם מסביר את המשפט, גלי הנשמה הולכים ושוטפים. הגלים האלה, למה הם כל כך הולכים ושוטפים? כי בעצם, מה אנחנו רוצים, נגיד, במילה אחת, מה אנחנו רוצים מעצמנו ומהעולם? שלמות. אנחנו רוצים שלמות. אנחנו רוצים שהכל יהיה הכי טוב. זה המצב הנורמלי שלנו. נראה לי שגם באמת אצל הרבה מאיתנו זה ככה, זה שלא תמיד מרגישים את זה ויש הרבה רגעים כאלה אחרים בחיים, זה בסדר, זה בגלל כי יש לנו הרבה מסכים בין זה לבין, אבל באמת בתוך תוכנו מבאס אותנו כשאנחנו לא מצליחים משהו, מבאס אותנו כשאנחנו נופלים במשהו, כשאנחנו נכשלים במשהו, גם מבאס אותנו בעולם או לעם ישראל. כואב לנו, זאת אומרת, לפעמים יותר, לפעמים פחות, ברגע יותר גדול שלנו, זה כואב לנו ממש. כאילו, למה אנחנו לא יודע, מתגברים על הג'יהאד האסלאמי, שמעצבן אותנו, כאילו, עוד פעם נפצע, ועוד פעם המקלטים, ועוד פעם זה נעצר, ועוד פעם אנחנו שומעים על, לא יודע, על בעיות כלכליות, או על דברים, על בעיות רוחניות קשות, כל מיני דברים שנורא כואבים לנו, וחבל. העולם יכול להיות הרבה יותר, או כל מיני עוולות, כל מיני עוולות שעושים לכל מיני אנשים ואנסים ושודדים וגונבים ופוגעים וכואב לנו, אנחנו רוצים שלמות. זה הביטוי של גלי הנשמה שלנו שהולכים ושוטפים. אבל המציאות המגבלת לא יכולה לתת לנו את ה... כאילו, בסדר, אתה רוצה להיות שלם, אתה רוצה לא ליפול אף פעם, אתה רוצה להיות הכי צדיק בעולם, הכי טוב בעולם, הכי... אבל מה לעשות? יש לך גם יצר, יש לך גם זה, ולא תמיד אתה מצליח, וגם העולם. אתה רוצה שהעולם יהיה, שעם ישראל יהיה מאוד יצליח, אבל מה לעשות? זה עוד לא קורה. ומה התוצאה של זה? מתוך כך הננו מוצאים את עצמנו שרויים בצרה גדולה, שדאבונה יכול להעביר אותנו על דעתנו ועל דעת קוננו. וואו, זה משפט מדהים. הוא אומר, המצב הזה, הוא בעצם לפעמים ממש מוביל אותך לצרה. ממש מוביל אותך לאיזה מין צרה, זה מלשון צרות. אתה נמצא כאילו במין, כאילו אתה עכשיו דחוס בתוך איזה סמטה קטנה, כואב לך, חסר לך, אתה לא מצליח, המציאות לא שלמה כמו שאתה רוצה, ונורא נורא כואב לך עד כדי כך שזה יכול להעביר אותנו על דעתנו ועל דעת קוננו. זה משפט קשה. מה זה להעביר אדם על דעתו? מה זאת אומרת? מה? משתגע, מתייאש. מצב קשה, כאילו. דעתנו והדעת קוננו. אתה אומר, יאללה, אין אלוקים. כאילו, די, הוא לא עוזר לי, הוא לא עוזר לנו. לא יודע, אתה אומר, כאילו, זה יכול להגיע
זה מציאות מאוד קשה, התסכול, אפשר לקרוא לזה התסכול הזה. אפשר לומר, הפער בין בין הרצוי לבין המצוי. אתה רוצה להיות באיזשהו מקום, אתה רוצה שכל המציאות תהיה באיזשהו מקום, וזה ממש ממש רחוק. זה ממש ממש רחוק מהדבר הזה. כאילו, איפה? אתה יוצא לרחובה של עיר. לא הייתי, אני לא יודע מה קורה שם, אולי יש שם איזו התעלות רוחנית, אבל אמרו, היה 40,000 איש, פארק הירקון, אביב גפן. אני לא יודע מה הוא שר, אולי הוא שר איזו התעלות, איזה משהו, פעם הוא היה עם אברהם פריד, לא יודע, אמרו שהוא מתחיל להתקדם. הוא התקדם בטח כל הזמן, אבל התקדם לכיוון הרוחני, אז אולי הוא עשה שם איזו התוועדות מטורפת, אבל לא יודע מה היה שם. לא יודע ולא שומע, רק שמעתי שאתמול בערב היה אירוויזיון, איזה מישהי מישראל, לא יודע כלום, לא ראיתי, לא שמעתי, ברוך השם, לא יודע, אני מקווה שהכל היה שם צנוע, שהכל היה שם טהור, קדוש, ברמה גבוהה, לא בטוח אבל שזה ככה, מייצג את מדינת ישראל. אז אתה אומר, מה, הוא מייצג אותי, את עם ישראל, איפה אנחנו, איפה אנשים נמצאים, איפה המציאות נמצאת, הרוחנית, הגשמית, הכל, זה ממש יכול... צרה גדולה, אתה מתסכל ממש. אבל, אומר הרב קוק, קודם שיעבור זמן גדול. זמן גדול זה, מה זה זמן גדול? הרבה זמן, כן? קודם שיעבור הרבה זמן. שיוכל סרטון זה להתגלם בקרבנו, זה ממש כמו סרטן. באמת, אתם יודעים, אנשים כאילו, אנשים, אתם יודעים שהרב חנן פורט, בזמנו חלה בסרטן, ואחד משמעית אומרים שזה היה בעקבות הגירוש מגוש קטיף. כאילו, היה אדם בריא, היה הכל, כאילו, הוא כל כך לקח את זה ללב. הוא כל כך כאב לו הפער הזה שיש בין הרצון שעם ישראל יהיה בארץ ישראל, וזה, ואז יש נסיגה, ונותנים להם, ומוסרים להם, וכזה חילול השם, כזה כאב, פשוט נהיה לו סרטן, הוא מת מסרטן. סרטון זה סרטן. כאילו, אז קודם שיעבור זמן גדול, שיוכל סרטון זה להתגלם בקרבנו, הננו באים ומתפללים. שופכים אנו את שיחנו ומתנסים אנחנו לעולם שמציאות שלם בתכלית השלמות. ואז נעשה עולמנו הפנימי באמת שלם בתכלית השלמות. אז בעצם מה הדבר, אומר הרב קוק, מה הדבר שבעצם מרפא אותנו מהסרטן? מה הדבר שבעצם מצליח לעשות פה את הגישור בין המצוי לבין הרצוי? מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? מה? התפילה? התפילה. קודם שיעבור הרבה זמן, הקדוש ברוך הוא סידר, יש שחרית, מנחה וערבית. הכי הרבה זמן עובר, תלוי באיזה שעה אתה מתפלל מנחה. אבל בעיקרון, מתפלל בבוקר, מתחיל את היום, אז פתאום מתחילים התסכולים, כי כל מיני דברים כואבים וקשים, ואז מגיע מנחה. לפעמים זה בצהריים, לפעמים זה יותר מאוחר, לפעמים זה... אבל מגיע מנחה. ממשיך מנחה עוד כמה שעות, עוד קצת, מגיע ערבית. ואז מגיע שחרית, כלומר, לא עובר יותר מדי זמן, בלי כי יעבור יותר זמן, מדי זמן בלי תפילה, אנחנו פשוט, אנחנו כמו שאמרנו קודם, נתייאש, נהיה מתוסכלים, נשתגע, לא יודע מה יקרה לנו, יעביר אותנו עד דעתנו, לא יכולים יותר. לא, מגיע התפילה, מה עושה התפילה? איך היא מגשרת בין ה... איך היא פותרת, איך היא עוזרת לנו להתגבר על התסכול הזה? מה? אתה מבקש על הקשיים. אתה... מודה על הטובה. מודה על הטובה, מה? יפה. פלל לדברים משותפים לכולם. מודה על האמת. מודה על הטוב, מה? אני מוציא את זה, אני מוציא את זה החוצה, לא סתם מוציא את זה החוצה, אני מוציא את זה לפני הקדוש ברוך הוא.
לפני מי שהוא בעצמו תכלית השלמות ובידו האפשרות, וזה משהו שצריך ללמוד אותו ולהאמין בו ולדעת אותו ולחיות אותו, שבאמת בידו האפשרות בכל רגע נתון לשנות את כל המציאות ולתקן אותה ברמה הפרטית וברמה הכללית. תגידו, אז למה הוא לא עושה? נו, די, אין לנו כוח כבר, משיח עכשיו. רוצה שיבוא מאיתנו. לתקן בעצמו הוא יכול בקלות, תוך שנייה. אבל זה לא המטרה של העולם. המטרה של העולם שהתיקון יבוא על ידינו. ולכן הוא מתאפק. הוא נורא רוצה היה שהכל יהיה מתוקן ולעשות את זה, אבל הוא מתאפק כדי לזכות אותנו, כדי שאנחנו נעשה את התיקון הזה. אנחנו נעמול, אנחנו נעבוד, אנחנו נבקש, אנחנו נעשה את זה גם בתפילה וגם בחיים, ביום-יום, ולא רק בתפילה. אנחנו בסוף עושים את התיקון הזה כל הזמן, כל מעשה טוב, כל לימוד תורה, כל מצווה, כל חסד, כל דבר שהוא טוב, שהוא זה, הוא מקדם את העולם לתיקון ולשלמות שלו. ואנחנו עושים את זה כל הזמן. וכשאנחנו עושים את זה, זה גם קצת עוזר לנו להתגבר על הצרה הזאת שהרב תיאר אותה קודם, כי אנחנו גם עסוקים בה. זאת אומרת, מי שלא רוצה להיות כל הזמן בתוך התסכול הזה, אז הוא אומר לעצמו, רגע, אני לא רק בזמן של התפילה, אני כל הזמן אפעל לטובת אותו מצב שלם שאני רוצה שנגיע אליו. אז אם זה על עצמי, אז אני עובד על עצמי כל הזמן ומנסה, וגם אם אני נופל, אני קם ומשתפר וזה. ואם זה מבחינת הכלל, אז אני גם כן עושה לטובת הכלל מה שאני יכול. מנסה לעשות טוב, מנסה לעשות חסדים, מנסה לעזור לאנשים, מנסה להגדיל תורה, מה שאני יכול, אני עושה, כל אחד במקום שלו. אז אני עסוק בזה כל הזמן, ועדיין זה מתוסכל, כי הפער הוא גדול. אז באה התפילה, ועכשיו פתאום לאיזה כמה דקות, חצי שעה, תלוי איזה תפילה הזאת, כמה דקות, אני אמצא מקום אחר לגמרי. אני עכשיו בעולם מתוקן, בעולם שלם. כי כשאני מתפלל על משהו, לקדוש ברוך הוא, אני ממש כאילו, אני מחובר אליו, איך הוא אמר את זה? שופכים את שיחנו, ומתנסעים אנחנו לעולם שמציאות שלם בתכלית השלמות. כלומר, בתפילה אנחנו עכשיו, אתם יודעים, היום יש כל מיני כזה דמיון מודרך, אתה הולך לכל מיני סדנאות, נכנסים אותך לאיזה חדר, יש שקט, אין טלפונים, אין כלום, כל אחד עוצם עיניים, נכנס לאיזה דריכות כזאת, ששם מתחילים להגיד לו, תחשוב עכשיו ככה על זה, תחשוב על זה, תדמיין את זה. תכלס, זה מה שקורה, זה מה שאמור לקרות בתפילה. נכון, גם בתפילה אנחנו עוצמים עיניים. ואנחנו כאילו אמורים לעצום עיניים, כדאי לעצום עיניים, להתרכז, להיות מרוכזים. לשים את הפלאפון שלא יהיה בגזרה שלנו, שלא יטריד אותנו. כמה דקות לפני לבוא, לנסות ככה להזיז את המחשבות האחרות, להיות עכשיו כולנו פה, להיות בתוך הדברים. ואז בהתחלה אתה לא יודע איזה תפילה הזאת, כן, ועדיין זה שחרי, בתחילה אתה מתחיל, מודה לקדוש ברוך הוא, כל הדברים הטובים, על הטבע, על העולם, על הבריאה, כל מיני דברים, וזה, ולאט לאט אתה מתקדם, מגיע ליצור המאורות, על העולם, על זה, על ה... ואז אתה מגיע לתפילת 18, שזה זה השיא, זה הצילות, ושם אתה ממש, שם נמצא כמה דקות, החזירנו בתשובה שלמה לפניך, אתה מדמיין עכשיו את כל פאק הירקון הזה, כולם עכשיו בהתוועדות עם אביב גפן, באמת. אתה מדמיין את זה, שזה מה שמחר בבוקר, בהופעה הבאה, זה מה שקורה. וכן על זה הדרך, כל הדברים בעם ישראל, כולם מתרפים, כל הפצועים בבתי חולים, כל החולים, כולם מתרפים. וכל הפרנסה, פתאום יש שפע גדול בעם ישראל, יש ברכה גדולה בכלכלה הישראלית, והבורסה עולה. והחקלאות מצליחה, והתעשייה מצליחה, והכל ברוך השם, ולכולם יש עבודה, אף אחד לא מובטל. אתה מדמיין את זה, אתה שמה, אתה זה, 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 אתה באותו רגע זה, אתה שמה. זה, וכיוון שהקדוש ברוך הוא איתך שמה, והוא באמת יכול לעשות את זה גם, אנחנו נגיע בצד השם עוד כמה זמן לפסקאות שהוא מדבר איך התפילה מתקבלת, הוא מתאר, מסביר, איך התפילה מתקבלת. מה פתאום אנחנו מתפעלים? הקדוש ברוך הוא עושה את מה שאנחנו רוצים, איך זה עובד?
אז הוא מסביר את הוא מסביר את המהלך, איך הדבר הזה עובד. חלק מהמהלך הזה זה הדבר הזה, זה ההידבקות הזאת, שאנחנו מדבקים את עצמנו ברצון שלו, והרצון שלנו הוא הופך להיות בעצם הרצון שלו, זאת אומרת, אנחנו רוצים מה שהוא רוצה, כי הרי הוא גם רוצה את התיקון הזה, גם לא זה כואב. בתפילה אנחנו מפעלים, כי ישועתך, כי הבינו כל היום, זה ישועתך שלך, הוא כואב לנו שאתה בצרה, אמו אנוכי בצרה. כל מקום שאנחנו ישראל, השכינה גלתה עמהם, השכינה בגלות, שכינה בצרות, הג'יהאד האסלאמי יורה טילים, לא רק שאנחנו הולכים למקלט, מתבאסים, אין עבודה, אין לימודים, אין זה. הקדוש ברוך הוא בצרה, הקדוש ברוך הוא, זה בחילול השם. מה זה הדבר הזה, שיורים על עם ישראל? זה כאילו חילול השם נורא. זה כואב לך החילול השם הזה, ואתה מתפלל עליו שהוא לא יהיה, שיהיה קידוש השם. וכיוון שזה מה שאתה רוצה, וזה גם מה שהוא רוצה, אז ככל שיותר אנשים מעם ישראל נמצאים ביחד, בדביקות מחשבתית כזאת, הדבר הזה פועל. אבל על כל פנים, בואו נחזור לעניין שלנו עכשיו. איך התחלנו? לפני התפילה צריך להרגיש את הצורך ואת העונג. ועכשיו, אחרי שקצת ראינו, אז בואו תגידו אתם עכשיו, איך משהו תיאר עכשיו מסביר את הצורך ואת העונג. מה פה הצורך ומה פה העונג בכמה שורות האלה שעכשיו תיארנו וקראנו? זה הצורך. זה הצורך. כן. נכון, זאת אומרת, הצורך, אמרנו, זה משהו שאתה בלעדיו אתה לא יכול, אתה חייב אותו. כמו שאתה לא יכול בלי לשתות או בלי, לא יודע, אתה מת מהעייפות, אתה חייב לישון עכשיו. אז, כלומר, בלי התפילה, הפער הזה הוא פשוט, כמו שאמרנו, יערוס אותנו, ולכן אני חייב להתפלל. אני חייב להתפלל, לא יכול, אני לא מתפלל, אני פשוט, בתוכי אני מפקע מהפער הזה. מגיע התפילה, רואה. אני נרגע, אני מצליח, אני מתחיל לצמצם פערים, מתחיל להשוות, אני שם. הנה, זה לא כזה רחוק הפער. אני יכול לתקן, אני יכול... המציאות עכשיו היא לא הכרחית שהיא תישאר. אני עצמי יכול להיות מתוקן יותר, המציאות יכולה להיות מתוקנת יותר, ושלמה יותר, והכל, זה רק עניין של זמן וכל מיני דברים שיקרו, אבל זה יכול לקרות ברגע. אגב, אפרופו, מלחמת ששת הימים, אני הייתי ילד, אז אני רק יכול קצת להזכר, בתור ילד בן שבע כזה, את האווירה שהרגשתי מסביב, אבל היה פחד שאי אפשר לתאר אותו. אי אפשר לתאר איזה צרה עם ישראל היה. ולחשוב מה קרה בשישה ימים. הזכרתי עכשיו פה ב... שיעור קבלה, שבזוהר כתוב על הפסוק כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, לא כתוב כי בששת ימים, זה לא תיאור זמן שבשישה ימים נברא העולם, אלא כי ששת ימים, ששת ימים זה שש הספירות מחסד עד היסוד, בהם נברא העולם. השבת זה המלכות, זה הספירה השביעית, אבל אז רב נריה, זכרונו לברכה, לא חוברת קטנה, במלחמת ששת הימים, אני אזכור, אני אביא אותה לשבת בירושלים, נדבר על זה שם. אז הכותרת של החוברת זה ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, שמלחמת ששת הימים הייתה בשישה ימים, כמו מי בריאת העולם. זה לא דבר, לא דבר קל הוא בעינינו. כמו בריאת העולם, שישה ימים התהפכה מציאות, כמו נברא העולם, היה מציאות אחת, פחות משבוע עבר, כאילו מציאות אחרת לגמרי. אחרת לגמרי, מפחד אלוקים, מתחושה שהמדינה הולכת להיגמר, חפרו קברים ברחובות, בגנים הציבוריים, הכשירו עשרות אלפי קברים, דברים שלא יאומנו. הבדיחה הייתה האחרון שסגור את האור, זה ממש היה הרגשה של, זהו, הסיפור הישראלי, מדינת ישראל, הייתה אפיזודה חולפת, 19 שנה וזה נגמר. בתוך שישה ימים, המציאות הזאת פשוט משתנית ברמות, אתה לא יכול להבין. אז
מרחבים, איזה ניצחון, איזה מפלה לאויב, בריחות, משקרים את הנעליים, שמכיר את התמונות, מהמלחמה שם, שהמצרים, שאין את הנעליים, כל סיני מלא נעליים של חיילים, כדי לרוץ יותר מהר בחולות. פשוט אפשר לזה התקיימות, קראנו אתמול, קראנו, ורדפו מכם, 100 מכם, רב גורן כבש את חברון לבד, עם הג'יפ שלו, הוא והנהג. אתם יכולים לתאר דבר כזה? המציאות של היום? זה נראה בלתי אפשרי. אבל תחשבו מה היה שבוע קודם, היה תחושה שפשוט אנחנו גמורים. שנייה, זה הכל התהפך. כל זה אומר, שאי אפשר לדעת, אתה יכול שאתה מתפלל על משהו, אתה יכול להתהפך הכל ברגע. צריך להאמין בזה, זה ככה. ולכן כשאנחנו מתפעלים, קודם כל התפילה היא, קודם כל ההכרח, זה, אתה לא יכול בלי זה, חייב. אבל אומר הרב, ההכרח הזה הופך להיות עונג. כי כמו שדוד אמר, העונג הזה הוא, פתאום אני נמצא אני פתאום, אני רגע עכשיו לא בעולם הזה, וזה לא שאני מתנתק מהעולם, אני מתפלל על הדברים של העולם. מתפלל על תיקון העולם, מתפלל על תיקון שלי, על חברים שלי, על המשפחה שלי, על העם שלי, אני מתפלל, אבל אני נמצא עכשיו במקום אחר, פתאום אני מציאות אחרת, מציאות שהכל מתוקן, כי אני עכשיו איתו, וכשאני איתו, והוא כיוון שהוא יכול לעשות הכל תוך שנייה, אז גם אני עכשיו בעצם נמצא במקום שהכל יכול להשתנות תוך שנייה, וזה תענוג גדול. הרב אומר לך, זה לא רק הכרח וזה, ההכרח הזה הוא יכול והוא צריך, ולפני התפילה אתה צריך להרגיש את הפער הזה. אם תרגיש את הפער הזה, אז כבר הצורך יבוא והתענוג יבוא. כי בגלל שאתה מרגיש את הפער ואתה רוצה לצמצם אותו, אז אתה מחכה לתפילה, אתה רוצה כבר שתהיה תפילה, אתה רוצה כבר לעשות את החיבור הזה. ואז שהחיבור הזה מגיע, אז קודם כל אתה עושה אותו כי אתה לא יכול בלעדיו, ודבר שני, אתה מתענג עליו, אתה מרגיש מאוד נעים איתו, מרגיש מאוד טוב איתו לדבר הזה. ואתה משפיע, המשפט האחרון שהרב אומר פה, בדעתנו מתמלאת נחת. באותו המשקל שהכרעתנו הפנימית פועלת על המציאות, שגם פנימיותנו היא אחת מחלקיה, מכריע גם את כל העולם כולו לכף זכות. אנחנו בתפילה פועלים. עולם יראה אדם עצמו, זוכים ללכות תשובה לרמב״ם, עולם יראה אדם את עצמו, מחצה זכאי, מחצה חייב, עשה מצווה אחת, הכריע את כל העולם כולו לכף זכות, חלילה עשה עבירה אחת, הכריע את כל העולם לכף חובה, זה המשפט, מכריע את כל העולם כולו לכף זכות, זאת אומרת, אתה מתפלל, תפילה טובה, הכרעת את העולם עכשיו לכף זכות, פעלת דברים מדהימים בעולם, לקראת אותו תיקון. תגיד, אין, נגמרה התפילה, יצאתי, עוד לא ראיתי. ראינו פעם שעברה, זה פועל, זה רץ, זה, אנחנו לא יודעים איך, לא יודעים מתי, לא יודעים אותה מלחמת ששת הימים, תוצאה של כמה תפילות זה, של כמה בקשות זה, של כמה, אנחנו לא יודעים. אבל פתאום יום אחד זה הגיע ואז זה קרה. לכן אז זה הדרך, כל מיני דברים שקורים לאדם הפרטי, וגם לכלל ישראל, התוצאה של המון המון תפילות, של המון המון אנשים, שברגע שזה צריך להגיע לפי ההשגחה, זה מגיע, ואנחנו לא, אנחנו לא יודעים. אותו עיקרון, רק ממש בשלוש דקות שנשארו לנו, אבל ככה אי אפשר לא לומר את זה, שכן את זה פה בדפים, פסקה מאוד יפה באורות התשובה, שמאוד מזכירה את הפסקה שלנו, ופשוט ככה רק נותנת פה איזה מין השלמה כזאת. אז הרב אומר שם בפרק ה' בפסקה ו', הוא אומר ככה, מבלדי מחשבת התשובה, מנוחתה וביטחונה, לא יוכל האדם למצוא מנוח, והחיים הרוחניים לא יוכלו להתפתח בעולם. עכשיו הוא מסביר למה. למה בלי מחשבת התשובה, האדם לא יהיה לו מנוחה. אז הוא מסביר, החוש המוסרי תובע מהאדם את הצדק והטוב את השלמות. והשלמות המוסרית, כמה רחוקה היא מהאדם להגשימה בפועל. וכמה כוחו חלש לכוון מעשיו ולאידיאל של הצדק הגמור. ואיך ישאף אל מה שאיננו ביכולתו כלל.
שומעים עוד פעם את את המצב הנפשי הזה, שאתה רוצה החוש המוסרי שלך הבריא, שזה אותם גלי נשמה ששוטפים אותך מבפנים. הם רוצים שלמות, אתה תמיד רוצה להיות טוב, אתה תמיד רוצה לא לכעוס, אתה תמיד רוצה לעזור, אתה תמיד רוצה לא ליפול בחטאים, תמיד אתה רוצה להיות, ואיכשהו מדי פעם זה לא מצליח לך, גם אתה וגם הכלל. והפער הזה הוא משגע, הוא פשוט מטריף את הדעת, כאילו הפער הזה בין הרצון לחוש המוסרי הזה לבין המציאות, שאי אפשר להגיע כל כך מהר באמת לכל ה... איך ישאף במה שאיננו ביכולתו כלל? לזאת התשובה היא טבעית לאדם והיא משלימתו. אם האדם עלול תמיד למכשול, להיות פוגם בצדק ובמוסר, אין זה פוגם את שלמותו. מאחר שעיקר יסוד השלמות שלו היא האריגה והחפץ הקבוע אל השלמות. והחפץ הזה הוא יסוד התשובה, שהיא מנצחת תמיד על דרכו בחיים ומשלימתו באמת. משפט מחץ, משפט מפתח, שכל אחד צריך כל החיים לשנן אותו ולכתוב אותו בכל מקום, על הפלאפון, על הסטטוס, על אני לא יודע על מה. השאיפה לשלמות זה השלמות. כלומר, להיות שלם אף פעם לא נוכל. כי השלמות תמיד תהיה הרבה יותר רחוקה מאיתנו, ותמיד יהיה גם עוד מדרגות, ובטח אנחנו באנשים רגילים ופשוטים, בטח שהפער אצלנו יהיה גדול, אבל גם אם נתגבר על כל מיני דברים, תמיד נרצה עוד. תמיד נרצה להיות יותר שלמים ויותר טובים, ולנצל עוד יותר את הזמן, ולהיות עוד יותר טובים, ועוד יותר יודעים, ועוד יותר לומדים תורה, ועוד יותר הכל. וזה קשה, ולא תמיד מצליחים. יש משהו אחד שהוא המפתח, והוא השאיפה. השאיפה זה בעצם מה שקורה בתפילה. אם אתם זוכרים מהפעם שעברה שדיברנו על זה, שבעצם מה שקורה בתפילה, התפילה בודקת את מצב השאיפות שלך. זה בעצם מין ממש מדומטר של שאיפות. אם השאיפות זה דבר שנמצא אצלך, אם תמיד אתה רוצה יותר, אם תמיד אתה, תמיד כואב לך מה שחסר לך, תמיד אתה הזה, אז לא להיות עצובי, ולא להיות מתוסכלי, אלא להמשיך לשאוף, וזה מצב מצוין. אתה צריך לשמוח מאוד. אם אתה נמצא במצב של שאיפות כל הזמן, אתה על הדרך, אתה על הגל, אתה בכיוון. ומדי פעם יהיה קצת נפילות שבה יפול צדיק וקם, כי אתה לא יכול, אתה לא תמיד יכול להצליח. אבל התשובה והתפילה בבחינה הזאת הן מאוד מאוד דומות. התשובה היא כל היום, היא כל הזמן. כל הזמן רוצה, כל הזמן שואף, מדי פעם היצר הרע, מדי פעם הוא מצליח לתת איזה מכה בכנף כזה, נותן לך איזה זעזועון כזה קטן, נותן לך כאילו איזה נפילה כזאת קטנה, אבל אתה ישר ממשיך להמריא. טיפה מתאושש מהזה, טיפה כואב לך, טיפה מתבאס, טיפה זה, ואתה ישר ממריא חזרה. כי זה אתה הפנימי. אתה לא נותן לו להגיד לך, הנה אתה לא יכול, הנה אתה לא רוצה, הנה אתה אפס, אתה לא שווה כלום, אתה סמרטוט, אתה זה, אתה... מה פתאום, אני? מה, נראה לך? מה פתאום? אני כל הזמן רוצה, אני גם מצליח, ואני גם יצליח, ואני... אתה לא תצליח, גם אם יהיה לך פה ושם איזה נקודות עליי, 1-0 פה ושם, בסוף בגדול אני, ברור שאני מנצח. מדי פעם יהיה לך נצחונות קטנים. ועד יש לך את השאיפה לשלמות, ההריגה הזאת לשלמות, היא קובעת לך את החיים, כל החיים. אלא שבתפילה זה יוצא, כל הדבר הזה יוצא בגדול. זאת אומרת, ביום יום, כל הזמן אתה חי עם קבלת החלטות, מה אני עושה עכשיו, אני בוחר במשהו טוב או במשהו פחות טוב, כל הזמן אתה מנסה להצליח. לתפילה אתה מחכה, כי שם זה הזמן שכל זה יוצא החוצה, נפרק החוצה בגדול, משלים את הפער ברגע, אתה ברגע משלים את כל הפער, בסדר, אחר כך אתה שוב יורד, חוזר חזרה למציאות, חוזר חזרה לחיים, וממשיך הלאה, עד התפילה הבאה, שעוד פעם נותנת לך את הכוח להמשיך, בעזרת השם, שנזכה לטובה ולברכה.